עשיתי לא מעט קורסים. התלבטתי מאוד אם ללכת עוד פעם על קורס של העצמה עצמית ותודעה וקורס שירים את הביטחון וקורס שייתן לי את הייעוץ העסקי, או ללכת ממש לפגישות אישיות. וקיבלתי המלצה חמה להגיע לביזנס קלאס, ועם כל החשש החלטתי ללכת על זה, ומשהו אחר לגמרי. ממש לא כמו שחשבתי. התוצאות של הקורס בפועל הן באות לידי ביטוי מיד. כבר בשיחת מחירה הראשונה שאנחנו מקיימים, כבר ביציאה הראשונה מכאן והשיחה הטלפונית בלהזמין לקוח למשרד, זה כבר בא לידי ביטוי. התוצאות נראו מיד, בין אם זה לסגור תיקים, בין אם זה לעשות שיווק יותר נכון, לזמן יותר אנשים, וההרגשה האישית הרבה יותר טובה, יצירת הקשרים, האנשים שנחשפתי אליהם, התכנים שנחשפתי אליהם, זה תכנים שהביאו תוצאות מיידיות. אין ספק שקיבלתי פה כלים להיות בעלת עסק קודם כל. מעבר לזה, קיבלתי כלים שאני לא קיבלתי בשום קורס אחר ובשום מקום אחר, להיות בעלת עסק טובה יותר מכל מקום אחר שהייתי והתנסיתי בו. מעבר להזדמנות העסקית ולידע העסקי שקיבלתי בקורס הזה, קיבלתי ידע שעזר לי בחיים האישיים, בזוגיות, במערכות יחסים שלי עם אנשים מסביב, באיך אני משווקת את עצמי לעולם, אפילו במערכות יחסים אישיות עם חברים, עם סביבה, עם החברה שאני נמצאת בסביבי. זה קורס שממש לא רק ברמה העסקית, הוא משנה חיים ולא סתם בשביל המילה. מזמינה כל אחד ששוקל, בכלל מתלבט, להגיע.